את נהיית כמו חרדית, את יודעת לעשות פשרות. אני לא. תאמין לי, מה הייתי אני אחראית על חוק השוויון בנטל, זה היה נגמר מזמן. הייתם כולכם נמצאים בכלא. אני באמת לא רציתי לדבר בכלל, אבל מאלצים אותי, אין לי ברירה. הדובר הבא הוא רן ידיד. רן מלמד, אתה מבחינתי רן ידיד. מוטי, אתה צריך להגיד לי עוד פעם מה של משפחתך. דלג'ו? דלג'ו, אתה לא מכיר? לא, פעם ראשונה. אדוני שר האוצר, אתה אולי בא מהטלוויזיה, אבל נראה לי שאתה חי בסרט. גם אני הייתי רוצה להיות צעירה, יפה ועשירה. אני רוצה לראות אותך על מדים, יורד לי שמחות שכיבה. יורד לי שמחות שכיבה. יורד לי שמחות שכיבה. הייתי כל פעם עולה לשכנע את עצמו בנושא. ומשתכנע, חבל על עצמו. רק תביני. חבר הכנסת קאבל, רק תביני. אני בינתיים פיתחתי עם עצמי משחק חברתי חדש, אני כל פעם סופר כמה מילים אני מצליח להגיד לפני שמישהו מתפרץ. האחרון היה 8, נראה אם נצליח לקזז את זה. אוקיי, 7. עכשיו היה 2. החוק, בואו נדבר על מה עוסק החוק. החוק עוסק בהיבטים תכנוניים ובהסדרים חוזיים על קרקע מדינה. בזה עוסק החוק. הבאנו חוק שיש לו מטרה ספציפית. עכשיו רוצים שלתוך החוק הזה היינו מביאים מתוך הצעת החוק הממשלתי עוד 30 דברים. זה בסדר גמור. זה במצע שלך. אני מסביר. די, דוב! די, דוב! 9. עכשיו היה 9. דוב 9 המילים הספק. בבקשה. זה עולה? זה הישג, לא, זה הישג, אני רואה בזה הישג נכבד. 14, גם אני שתי. דוב. מירי. דוב. מירי. אין בעיה, בוא נמשיך ככה, דוב, מירי, דוב, מירי, עד שנשמור את הדיון. אני שואל בכל השאלה. אז אתה תמתין. אם כבר אני הפכתי להיות הנושא, אני אדם מאוד סבלני, ואנחנו נביל ונקדם את החוק הזה. אני אעשה דיונים סגורים. את לא יכולה בלעדיי. אני יכולה, תקבלי. דוב לא יכול בלעדייך, אני יכולה בלעדייך. עכשיו אני שותק כדי לקבל את התשובה. יופי דוב, כל הכבוד לך. הצעת צחוק נגמרה, אני מבקש שקט.